פעם היה סיפור, סיפור אמיתי אני מספר לכם, אני רוצה להמחיש לכם מה זה תחיית המתים. אמנם שם זה לא היה תחיית המתים, אבל אני רוצה להמחיש לכם מה זה. זה יכול לתת איזו תחושה, תחושת מה? ביהוד. במלחמות של מדינת ישראל, אני לא יודע איזה מלחמה זה היה, אני לא זוכר, אמרו לי, או ששת הימים, או יום הכיפורים, שבאו למשפחה מהצבא והודיעו להם שהבן שלהם נהרג בצבא. נהרג בצבא. רבותיי, הם יושבים שבעה, יש אוהל, אנשים ביהוד זוכרים את הסיפור הזה, הם היו שם, יושבים באוהל שבעה. רבותיי, ביום השלישי של השבעה, המת הגיע. הוא בא, הוא רואה את השם שלו במודעות. הוא אומר, זה יכול להיות, אני המת החי. הוא נכנס לאוהל, אתם יודעים מה קרה להם? צרחות, צעקות, זה קופץ, זה... מה תגיד, אתם השתגעתם? מה אתם יושבים שבעה? אני חי. בקיצור, רבותיי, התברך שזה היה טעות. הביאו לשם מוזיקה, והפכו את זה לריקודים. אתה רואה בית אבלים עם שלטים, ובפנים מוזיקה, פריד, אלת רעש, כולם רוקדים, קופצים. אז מי שעובר שם חושב שהם שוגעים. תחיית המתים ממש. רבותיי, אנשים ביהוד זוכרים את זה עד עצם היום הזה. המבוגרים אומרים לי, אני הייתי שם. אז אני רוצה להמחיש לכם, רבותיי, תחיית המתים יכולה להיות ברגע, פתאום הבית אבלים, רבותיי, הופך להיות מוזיקה, שמח, אוכל, מה שאתה רוצה.